בזמן שעבדנו עם צוות המכללה והכנות לקראת יום העיון ועסקנו בעיצוב הסמנה מוצגת ושיקופית זו, התרחש פיגוע דריסה בברלין. אני בוחרת לפתוח את הדיון באזכור אירוע זה כי ברגעים הראשונים מיד אחרי הפיגוע הדימויים החסותיים, זאת אומרת התצלומים של המעורבים בפיגוע אשר התחילו להופיע במרקע, התאימו במשמעותם הסמלית לשיח שציג בהרצאה זו. תצלומים הם טקסטים חסותיים. במקום משפטים יש דימויים, יש גם נקודות, מרווחים, מחבר. ומה לכל? יש מסר, יש משמעות. פילוסוף הצילום הצ'כי וילם פלוסר טען כי בכל דימוי צילומי, אפילו הפשוט ביותר, תמונה קריאה סמלית, ואני מצטטת. הדימויים הם פני שטח בעלי משמעות. על פי רוב דימויים מורים על דבר מהנמצא שם בחוץ, במרחב ובזמן. סוגרת ציטוט. באיך סמליות זו משתקפת באירוע נדון? שהתחילו לדבר על קורבנות הישראלים של הפיגוע, מיד הראו תצלומי משפחה שלהם, תצלומים שכל אחד מאיתנו יכול להזדהות איתם. כשהזכירו את זהות המפגע, התצלומים הראשונים שהוצגו הם אלו של מה שאנו מכירים כתצלומים מבוקשים, היהודים מהסירה הפלילית. החיבור הוא מיידי, כשאנו רואים תצלום כזה מעט מסיים את הקשר של הרובד הקרימינולוגי. בשיח העוסק בתרבות חסותית, דימוי אשר מסווה עם פרשנות זיהוי מוגדר ובו יש קונצנזוס במנתו, נקרא בשפת המקצועית טרופ. היום זיהוי זה הוא מבחינתנו מובן מאליו, ומיד אנחנו עושים את החיבור בין הדימוי לבין הפשע. אך איך דימוי זה נולד ואיך הוא קשור להרצאה שלנו? ברצוני לחזור להזמנה ולעיין בדימויים המופיעים בה. כפי שצולמו קורבנות היהודים והלא יהודים של המשטר הנאצי. כוונתי לא להתייחס לתצלומים אלו כאילוסטרציה של הזמנה, אלא כטקסט חסותי, כתעודה. וכתעודה היא משקפת כוונות ומוסכמות של חברה. ואני מצטטת את הסוציולוג פייר בורדיה, אשר כתב ש, ואני גם מצטטת, בכתוב שכל תצלום, אפילו סניח ככל שיהיה, הוא שיקוף של מנגנון חברתי רחב יותר. התצלומים שבהזמנה הם המבחר של תצלומי סיהוי בדיוק, בהם היו נוהגים במשטר הנאצי לסמן את אסירי המחנות. כמו כן, התצלומים שימשו כדרך לקטלג אותם על פי שיוך אתני, פוליטי, או על פי קטגוריות שסומנו על ידי המשטר כקבוצות נחותות. תצלומים אלו מהווים מחנה משותף בין הקורבנות היהודים והקורבנות הלא יהודים. יהודים, צוענים, מתנגדים פוליטיים, אסוציאליים, הומוסקסואלים, צולמו באותו פורמט בחלק ממחנות הריכוז כפרוצדורה מקובלת בכניסת האסיר למחנה. בשיקופית, תצלומים ממחנה אושוויץ בירקנאו. במחנה זה, יהודים וצוענים נשלחו ישירות לתאי הגסים, לא צולמו, ולכן אפשר לציין שקורפוס זה אינו מייצג את הקורבנות, אינו מייצג את כלל הקורבנות היהודים. התצלומים הללו באופן פרדוקסלי, במקרה של היהודים, מייצגים באופן פרדוקסלי במקרה של היהודים את החיים, את הנידונים לחיים, את אותם האסירים שאחרי הסלקציה נבחרו לעבודה. הצילום הפך לאחת מתחנות הכניסה למחנה ביחד עם קבלת בגדי אסיר, גילוח וקעקוע. נשים וגברים, נערים כמבוגרים, צולמו באופן אחיד. תצלום משולש הכולל מבט פרונטלי, שלוש רבעי ופרופיל, כשלוח נלווה מסמן את שם המחנה, מספר אסיר וראשי תיבות שסימנו את השיוך של אסיר לקבוצות המפורטות מעלה. על בגד האסיר עוצמת משולש צבעוני שהיה משלים את התיוג,
צהוב ליהודים, אדום לסרים הפוליטיים, שחור לסוציאליים, כולל צוענים, ברות להומוסקסואלים, ירוק לפלילים רגילים, סגול לעדי יהובה, כחול למאגרים, למשל לוחמי הרפובליקה הספרדית, וחום, חום, סליחה, מאוחר יותר לצוענים גברים. צוות צילום פעלו במחנות נוספים כחלק מהמנגנון האדמיניסטרטיבי וקבלת האסיר. במחנה אושוויץ כלל צוות הצילום 12 עובדים, 10 בבוכנוולד, 4 ברוונסברוק ובסקסנהאוזן. מחנה האחרון, סקסנהאוזן, היה אחראי על אספקת הציוד ליתר המחנות. כדי להבין יותר לעומק תצלומים אלו, רצוי להתבונן בהם לא רק כתוצר של השיטה, אלא, ואני פה מדגישה, כחלק של השיטה עצמה. זאת ועוד, יש לראות את המעשה הצילום גם כמעשה של דיכוי, ואני שוב מדגישה מעשה של דיכוי, ולהבין את הדיכוי כשלב בלתי נפרד של הפרקטיקה החברתית של המשטר הנאצי. בפרקטיקה חברתי זו, כמעשה גיסני, נכללים את השלבים של הסימון, הבידול, הדיכוי, הבידוד ובסוף הרצח של אוכלוסיות הנרדפות. מרכיבים אלו משתקפים ובאים לידי ביטוי גם בתצלומים עצמם כחלק של שיטה שהתגבשה לאורך הזמן מאז עלייתם לשלטון בשנת 1933 מחוץ כמו גם בתוך המחנות. מעל הכל, תצלומים אלו הם קביעה על הנייר של המעבר שחל ומעמדו של הקורבן מאזרח נרדף עד להפיכתו לאסיר. את הנקודה הזו, החשובה הזו, אני רוצה עוד להרחיב. תצלום דיוקן אשר מדגיש את זהותו של האיש כאזרח המדינה בתעודות רשמיות, כסטודנט, זה מה שאנחנו רואים בשקופית הזו, זה תצלומים רגילים, תצלומי דיוקנאות, אשר מדגישים את זהותו, כמובן, כל מה שאנחנו רואים מלפני המלחמה, זהותו של איש כאזרח המדינה בתעודות רשמיות, כסטודנט, כחבר מפלגה או איגוד עובדים, משנה את התצלומים האלה, משנים את צורתם, והופכים להיות דיוקן של מסומן, נרדף, נחקר ואסיר במחנה. ביישום פרקטיקות אלו נאסר המנגנון הנאצי בשלוש זרועות הכרחיות, ואני מאוד דומה למה שאת אמרת, נירה, הבירוקרטיה, הטכנולוגיה והמדע. זרועות שתפקדו בשירות האידיאולוגיה והמשטר. אימוץ הפורמט המשולש עם זוויות צילום שונות במקביל, בחסיד, בשלוש רבעי ובפרופיל, הן לא חדשות וגם לא מקריות. זה המשך למסורת של תבנית צילום אשר התפתח במאה ה-19 בצרפת על ידי איש המשטרה ואנתרופולוג אלפונס ברטיון, ועל שמו נקראת התבנית ברטיונאז'. שיטה זו תרמה למערכת אנתרופומטרית, מושג שאני אסביר עוד בהמשך, לסיהוי פלילי במשטרת צרפת של פושעים, החוזרים לסורם. צילומי אלו אינם תצלומי דיוקן תמימים, הם משוייכים בתודעה ציבורית לסירה הקרימינולוגית. זיהוי פלילי זה ידוע בלועזית כסיגנלטיקס פוטוגרפיס, מהמילה סיגנה, ולטינית סימן, מטרתו משולשת. ראשית, לזהות את האדם בייחודיותו. שנית, להבדיל בין אדם אחד לשני, להבחין את השוני. ושלישית, רלוונטי לנו, זו הדרך לזהות את כל המצולמים בקטגוריה אחידה. שיטות קטלוק וסיהוי ליוו בהיסטוריה את סימון ובידול של קבוצות המרגינליות של החברה, כמין גבולות על הנייר של הבדלים הפנימיים והמדרגתיים של החברה עצמה. קטלוק זה היה מלווה בתיאור מאוד מדוקדק של סימנים גופניים כבר מהמאה ה-18. אפילו היו מסמנים בגוף הפושע את הקטגוריה הפלילית על ידי אותיות. הצילום כמדיום טכנולוגי חדיש הוא זה שמביא
במאה ה-19 את הפנים למרכז הסימון. ובחזרה לגרמניה הנאצית. צילום מסרחים בתבנית זו היא לדעתי לא כפי שנהוג להגדיר הדרך לבטל את זהותם האנושית של הקורבנות, אלא דווקא לקבע אותם בזהות החדשה להם, דהיינו למקם אותם במעמד של פושעים. כך נהג את המשטר הנאצי עם הקורבנות היהודים והלא יהודים. כל המצולמים היו אזרחים בעלי זכויות, אשר מהיום למחרת המשטר הפך אותם לפושעים וכך סומנו וקוטלגו. לצורך מטרת זו, המשטר נאסר, כפי שציינתי קודם, בשלושת הזרועות, אשר בעשיית צילומית זו, הבירוקרטיה, הטכנולוגיה והמדע. אתמקד בתצלומים שצולמו במחנות ריכוז. אתחיל עם הרובד הבירוקרטי. במחנה ריכוז התנהלה מערכת מאוד ענפה של תיעוד של אסירים, אשר פעלה ככלי אדמיניסטרטיבי לניהול ניידותם בין המחנות. היה משרד אחראי לכך. זו מערכת מלווה בכרטיסיות אשר שימשו לארגן אל ארגון היררכי של המחנות, כשהקריטריונים לחלוקה היו על בסיס פרמטרים אידיאולוגיים של קבוצות חברתיות ופוליטיות וגם של גזע ודת. כרטיסיות אלו מלוות בתצלומים הנידונים, ולכן למרות שכעיקרון במחנה היה אסור לצלם, הייתה קיימת מערכת טכנולוגית תומכת של מתקני צילום מיועדים למטרה זו עם צלמים מקצועיים באסירים ששימשו כעוזרים. מנגנון זה כלל חדרי צילום, מעבדות וארכיון. מכל תצלום היו יוצרים שלושה עותקים. השלכות של תצלומים אלה הם לא רק בסמליותם כפי שנאמר, אלא גם באופן מעשה הצילום המלווה וכוונות של התעללות בדיכוי של האסיר. ניתן להתרשם במקל, אתם יכולים לראות אותו פה, מאחור, להתרשם במקל שמאחורי הראש. אביסר כבר מוכר במתקני הצילום הפלילי, כשהמטרה הייתה להעמיד את ראשו של המצולם במיקום קבוע. מטרת המתקן הייתה גם לזרז את תהליך הצילום. מטרה זו הודגשה גם במושב שנבנה במיוחד כדי לייעל את התהליך. המושב בצורת קובייה הונח על פלטפורמה עגולה שהייתה מסתובבת בהתאם לתנוחות בצילום. כשהצילום היה מסתיים, הצלם היה צועק וק החוצה, ולפעמים היו מסובבים מהר את הבסיס, היו מפילים את האסיר, וכך היו מוסיפים עוד גורם מפחיד בתהליך הכניסה למחנה. מערכת זו גם שירתה את תיעוד מנגנון הנאצי עצמו, שמשווים בין תצלומי אנשי האס-אס לבין האסירים, ניתן להבחין בהבדלים היררכיים. אנשי אס-אס צולמו בדיוקנאות פרונטליים, בפורמט המקובל של תעודה, מסודרים, עם הגדרות ברורות. אסתטיקה אחרת, אסתטיקה של אדונים מול אסתטיקה של הנחותים. מערכת זו הייתה גם מיועדת לצלם את הניסויים המדעיים כגורמי תיעוד. לא ארחיב בתצלומים קשים אלו, אך סוגיה זו נותנת לי פתח לפנות לזרוע השלישית, הצילום בשירות המדע. ואיך אפשר לקשר בין תצלומים אלה לבין המדע? שיטת הצילום הנידונה נוצרה בראשיתה גם לצורך תיעוד בדיקת אנתרופומטרית. זאת אומרת, בדיקה המבנה הוויזיונומי של האדם וכמו כן של הפושע, ובחיבור בין מבנה פיזי לבין פשע. למשל, בצרפת, כבר בשנת 1912, נוצרה תעודה אנתרופומטרית לאוכלוסיית הצוענים שהוגדרה כאוכלוסייה ניידת. לצלם פרידריך פרנסוואר, שפעל במחנה דכאו, היו נטיות לתיעוד אנתרופומטרי מובהק. כך ניתן להתרשם מתצלומים פרי עבודתו עם תיאורים גזענים בולטים, בהדגשה נחיתותם של אסירים יהודים או פוליטיים כדמויות של פושעים.
התיעוד הצילומי של אסירים בעלי מום היה חלק של תיעוד האסירים, גם למטרות הסברתיות. המחנה מילא תפקיד הן ככלי חינוך מחדש והן לתיאור מנחיתות הגסית. הימלר טען, אנשים אלה הם יצורים מסומנים. מבנה התצלומים, תואם את המסורת של ניתוח הפיזיונומי של המאה ה-19, מאורגנת כטבלה סינופטית ומדגישה את העיוות של הפנים. מבחינת קומפוזיציה, הפנים ממלאות את כל החלל, הן דחוסות לתוך המסגרת, כדי להבליט את הלא נורמטיבי כהדבר החשוב והמרכזי. אנתרופומטריה גם פועלת לצד החיובי, כשדרך פרמטרים אלו גובשת הטיפולוגיה הנורמטיבית של הגזע הארית המושלמת. בשנת 1926 עסקה ועדה אנתרופולוגית, שכללו אנתרופולוגים ורופאים, בהיבטים השונים של חקר הגזע הנורדי. ועדה זו הכריסה על מתן פרס לראש הנורדי הטוב ביותר. נאספו לכך 763 תצלומי גברים ו-506 תצלומי נשים. משם נבחרו שלושה כדימויים המציגים את המודל הארי המושלם. אם תצלומי אסירים הם לא דימויים תמימים, ובהמשך לדיון בהקשר המדעי, הדימויים של קורבנות מבצע אוטנסיה, כן, הידוע כמבצע תיאר בנושא של הרצאה הקודמת, הם לא פחות תמימים. ההפך הוא הנכון. גם קורבנות אוטנסיה צולמו לפני שנשלחו לתאי הגסים או הומתו בדרכים שונות, כחלק ממנגנות בירוקרטי של התיעוד. מעבר לתצלומים תיעודים אלה, בולטים סדרת התצלומים שצולמו לצרכים הסברתיים, בעיקר של סרטים שנוצרו כחיסוק ולגיטימציה למבצע. ופה אני עולה דרגה. תיאורים אלה גולשים לדעתי את שלושת השרועות שציינתי קודם, ואני מוסיפה השרוע נוסף, וזה נוספת, וזה הראייה האסתטית. התוצאה התואמת לאני מאמין של האידיאולוגיה הנאצית. ניתן להגיד שיש בתצלומים אלו מימד מסוים של וואייריזם, הצצה מורבידית לאדם השונה, משיכה אסתטית, סביות צילום דרמטי, משחקי אור בצל, חידוד העיוותים, ניצול האדם המוקבל. ולסיכום, איך ניתן לחבר בין התצלומים הראשונים שראינו דנוטטים הם בקריאתם? זה אומר, המייצגים מצב נתון של אסיר לבין תצלומים של מבצע T4, קונוטטיביים ביסודם. זה אומר שהם גורמים לנו תגובה רגשית. כפי שראינו, תצלומים אלו משותפים בפגיעה בזכויות האזרחים של המצולמים ובהדגשה נחיתותם כפושים וכתחתית החברה. אך תיעוד זה הוא גם מעבר לכך. הוא לא תיעוד תמים, כי הוא מהווה נדבך חשוב בחיסול הסמלי של הקורבנות. הוא צולם כהוכחה להצדקת החיסול של אוכלוסיות אלו. הם פריטים ארכיונים המציגים את שארית האוכלוסייה שחוסלה לצורך בנייה של החברה הארית הטהורה והחדשה. ולמה חשוב לעיין בנושא זה? ראשית כל, בגלל הנושא. התבוננות הרחבה של הקורבנות של קורבנות המשטר הנאצי בכלל, ובאמצעות ניתוח התצלומים בפרט, רק עוזרת להבין את המשטר הנאצי ואת אירועי השואה עוד יותר לעומק. כדי לעסוק בפרדיגמה של אושוויץ, חייבים לעבור דרך הפרדיגמה של דכאו. אני בתור אשת חינוך יודעת שלא תמיד נוהגים לעשות את זה. שנית, בגלל המתודולוגיה. כהסתכלות בתצלום כמסמך ולא כאילוסטרציה משנית בלבד, תורמת גם לעוד גיחה לעומק, עוד פרמטר לדיון, עוד צווית ראייה. אנו מכירים את הפתגם המפורסם שתמונה שווה 1,000 מילים, אז צריך קודם כל לדעת את 1,000 מילים, ועיון מתודולוגי בתצלום מזמן קריאה מושכלת. ובנוסף, בגלל חידוש המחקר, אנו יכולים לראות בגרמניה הנאצית פרוטוטיפ של פרקטיקה חברתי של דיכוי.
הבנת הפרקטיקה זו מאפשרת לבנות ציר מתודולוגי ודרכו ניתן לנתח אירועים היסטוריים אחרים. כך אני נוהגת לעשות במחקרים האחרים שלי. כחוקרת ייצוג החסותית של אירועים היסטוריים, של האירועים ההיסטוריים, של הטרוריזם השלטוני בארגנטינה, ובהשוואתם לדימויים החסותיים הכרוכים בזיכרון השואה, אני מוציאה דמיון בפרקטיקת הדיכוי באמצעות התצלומים. ניתוח של אירוע אחד מאיר התבוננות של אירוע שני. במצגת שני ביטויים בולטים של תצלומי אסירים במרכזי כליאה בזמן הדיקטטורה האזרחית צבאית בארגנטינה בין 1976 ו-83, בשקופית האחרונה. כמילות סיכום, למי בסוף שייך התצלום? למי שייך התצלום? לצלם? למצולם? סביר להניח שאנשים אלו שצולמו ועברו את מהלך הדיכוי לא ראו את עצמם מצולמים. בזמן שהכנתי הרצאה זו שוחחתי עם ידיד שהיה אסיר באחד ממרכזי הכליאה בארגנטינה ושאלתי אותו, האם צילמו אותך? ואמר לי שכן, שצילמו אותו דווקא לקראת השחרור. הוא לא זוכר מי צילם באיך הוא צילם, כי הפלש סימבר אותו. הוא עדיין מחפש את התצלום הזה, שמהווה חלק מזהותו שנמחקה מההיסטוריה שלו, היסטוריה מתועדת, עוד על הנייר, אך הוא מעולם לא ראה תיעוד זה. תודה רבה.